דסה היה חבר ילדות שחלקנו אשך ביחד. הוא היה גבר על עם שיניים רקובות כמו הממשלה. ככה זה כשאתה חולק מברשת מיקי מאוס עם 6 גולגולות. הוא היה גר בדירה בגודל הדלפק של חומוס סעיד, איפה באים לנגב כל עמי ועמה של באר שבע. אבל אותו אף אחד לא יכל לנגב, למרות שהיה אילם. אפילו סאונד של דולפין, כמו האילמים הרגילים, הוא לא יכול לעשות. אילם אורגינל של נגיחות בקיר מכעס. כשהיה בן 15, באו עליו המנאייק באמצע הלילה, כשסחב נרגילה עם כיף בפנים, ושרף את השיעמום עם חברים טעוני הגנה. כולם ברחו ורק הוא עמד במקום. חשב שלא יקרה כלום. בונה, מעניין איך אילמים שומעים את עצמם. כמה קטלות שקיבל בדרך לתחנה לא שברו אותו. מילה הוא לא פתח על השרמית שהשאירו אותו לבד. איך יפתח? הלשון שלו לא זזה. ככה יצא שחזר לשכונה גבר שחור עם סימנים סגולים שהשאירו עליו הכחולים. כשהיה בן 15, באו עליו המנאייק באמצע הלילה כשסחב נרגילה עם כיף בפנים, ושרף את השיעמום עם חברים טעוני הגנה. כולם ברחו ורק הוא עמד במקום. חשב שלא יקרה כלום. מי זה כל כך גברי שכל הבעייתיים של השכונה הבינו שאם יקחו עליו חסות הוא יהיה חייל שעושה להם ג'סטות ובחיים לא מוציא הגה? תדסה. וככה הבחור שלא הוציא הגה ביום היה הולך ומוציא טסות של קורולות בלילה. שודד קיוסקי, מניח מטענים ולא אומר מילה. אם היה יכול להגיד, היה אומר הרבן שהחלום שלו להיות מוביל דעה. לא כזה שמעלה תמונות של יתומים ואסונות וחיילים שמתו. אחד עם תוכן משמח. קם בבוקר ועוזר לאנשים לחייך. אבל ככה זה ילד אתיופי בבאר שבע. חלומות לחוד והבילוש לחוד. במקום להוביל דעה, הובילו אותו באזיקים לתא עם 3 נרקומנים וזונה. החיים בחרו לו דרך. המשטרה בחרה לו נתיב. הבחורים הטובים הראו לו את הדרך, ואופה, האילם הופך לבחור קרביץ, שזה כינוי לחייל במשפחת פשע שהוא פייטר. יעני גבר בלי פחד, בן אדם שאוכל דג עם העצמות. בחור טוב שלא צריך מילים בשביל להעביר אקבר של מושפע לצד השני של המדרכה. מספיקה לו קריצה. ככה התגלגל והתגלגל, ובסוף יש פאנצ'ר. יום שני אחד, יום מנחוס כמו רכבת של רדיו דרום לגמר גביע. תפסו אותו איזה 2 לא פריירים. כאלה שלא עושים איתן חבלה, כמו צ'יפס מפלאפליות, ששמות אור כתום על הכדורים והטפחי אדמה. ניסו לקחת מידע, להרביץ, לחבות עליו סיגריות. לא נשבר. איזה גבר! גבר לא גבר, אכלו עליו תסביך. דפקו בו כמה שפיצים, גזגזו משם בריצה ושלום על ישראל. ככה הלך בגיל 17, בחדר מדרגות של בניין על עמודים. בשקט, בלי להוציא מילה. קצת אחרי שזרקו אותו לבור, וקראו את מה שצריך לקרוא על מי שרק רצה לכתוב, כשהאימא שלו עברה על החפצים שלו, היא מצאה יומן מחשבות, התחילה לדפדף, וזה מה שהיא קראה. תפסיקי לנשק את אחיין שלך בפה, הוא בן 33. מעניין מה הקפקזים חושבים, שאנחנו חושבים שהם עושים, כשלכולם ברור שהם מאמרים ברחוב בכל שבת בבוקר. גברים עם נזם נראים כאילו הלוגו של השיקגו בולס עשה מנוי חודשי לקורקינט ברד. כשהייתי בהזיות של הקורונה, חלמתי שאמא של תדסה פותחת לו פייק, מעלה תכנים ומתה מצער. ככה זה. הטובים לא מנצחים בכלום לטווח הקצר. תמיד הרעים מנצחים. זה גם מה שתדסה היה אומר לכם. אם הוא רק היה יכול לדבר.